ברוכים 40 להרצאה מספר 2. פה אנחנו נכנסים לתחום המשין לרנינג, למידת המכונה, ואנחנו נתחיל עם אחד הסוגים של משין לרנינג שנקרא Unsupervised Machine Learning. אז הנושא הראשון שבו נעסוק הוא היסק, inference. אחר כך נדבר על אחד הנושאים המרכזיים, או אחד השימושים המרכזיים של סוג הלמידת מכונה הזאת שנקרא לנו סופר שהוא קלאסטרינג. נעשה הפסקה כדי לדבר על נושא רוחבי יותר, שזה קונטיפיקיישן, איך אנחנו מכמתים את הסיבוכיות של בעיה מסוימת, זה דבר נורא חשוב. ואחרי שקיבלנו את הרקע הזה, נלמד שני אלגוריתמים. ממש המרכזיים ביותר, השימושיים והנפוצים ביותר בתחום הזה של הקלאסטרינג שהם K-means ו-Gaussian mixture models. אז אנחנו נתחיל עם ההיסק, inference, וכאן יש איזשהו קונספט שאולי שמעתם אותו בעבר, סולם ההיסק או פירמידת ההיסק. הקונספט הזה מדבר על כך שיש איזושהי ריאליטי מסוימת בעולם, באיזשהו ניסוי שאנחנו עושים, מציאות רפואית כזאת או אחרת, מה שלא יהיה. שאותה אנחנו דוגמים בשיטה של סנסור כזה, בדיקה כזאת, אנליזה כזאת, לא משנה. אנחנו דוגמים את הריאליטי ומפיקים דאטה. דאטה שהוא בעצם נגזר מתוך הריאליטי. את הדאטה הזה אנחנו מתחילים לנתח בכל מיני דרכים, נראה אותם גם פה, ואז אנחנו עולים רמה. מדאטה אנחנו ברמה של אינפורמיישן, של מידע. מידע שהוא לא הדאטה הגולמי, אלא כל מיני מסקנות, כל מיני תובנות מתוך הדאטה הזה. זאת הרמה של המידע. עד כאן ברור. מפה אנחנו ממשיכים הלאה באותו סולם ל-knowledge. עכשיו תגידו מה בדיוק ההבדל בין מידע לידע, אז אין לזה איזושהי הגדרה במילון, וזה לא משהו שהוא מאוד מאוד מוחלט. אבל בכל זאת מה שמקובל זה שהרמה הנוספת שהיא של knowledge זה כאשר המידע הוא נקרא לו 360 מעלות. זאת אומרת כאשר אנחנו מפיקים את כל המידע על תחום מסוים, על שאלה מסוימת, על נושא מסוים, אז זה אומר שאנחנו כבר ברמה של ידע. עוד פעם, לא הגדרה ממש מילונית, אבל זה ככה מה שמקובל אצלנו בקהילה. השלב הבא זה wisdom. אוקיי, okay. מה ההבדל בין knowledge ל-wisdom? שוב, זה לא דבר שהוא מאוד מאוד ברור, והרי אמרנו שה-knowledge הוא כבר 360 מעלות, אז מה כבר יכול להיות יותר מזה? ובכן, wisdom, עוד פעם, כאיזשהו כלל ריצבה, זה כשאנחנו חוזים דברים שאנחנו לא ראינו, שהם לא קיימים בדאטה, לא קיימים ב-information, לא קיימים ב-knowledge, אולי בכלל עוד לא קרו בריאליטי. אז כאשר אנחנו צריכים להשלים את הפיסות החסרות, בין אם זה משהו שלא דגמנו אה, והוא לא אה, נמדד, אה, ובין אם זה משהו שקשור לממשל העתיד, שזה עוד לא קרה, או למדינה אחרת ששם עוד לא היינו, כל הדברים האלה זה ה-wיזדום. כלומר, על פי אה, התובנות שלנו, על פי ה-information וה-node שלנו, אנחנו חוזים משהו אחר, מסיקים מסקנה אחרת, זה ה-wיזדום. עכשיו, אחרי ש... ש... למדנו וחקרנו ושמענו וזה, וחזינו. אנחנו הרי רוצים גם לקחת את זה לעולם האמיתי, ולעשות עם זה משהו. אז כאן מדברים על decision, זאת אומרת כשאנחנו עושים איזושהי מערכת שהיא תומכת החלטה, בזכות ה-data mining, בזכות הניתוח של המידע, אז אנחנו באותו סולם היסק נמצא בסוף של דבר את הדרגה הזאת שנקראת decision, עשינו איזושהי החלטה, אוטומטית או לא אוטומטית, לא משנה כרגע, על פי הניתוח שעשינו, וזאת החלטה מלומדת. אוקיי, אז עכשיו שאלה אליכם. אחרי הדיסיז'ן, יש כאן עוד שלב אחרון בפירמידיה הזאת. מי יכול לחשוב מה זה השלב הבא? אפליקיישן? אפליקיישן, כן. זאת אומרת, זה בואו נגיד. ליישום של המדע. אז לזה אנחנו שמים ב-decision, אוקיי? זאת אומרת, ה זה משהו שאת כאילו, זה כמו אפליקשן, זה כאילו משהו שאת מוציאה מן הכוח אל הפון. דיווח. מה? דיווח. דיווח. אוקיי, דיווח עוד פעם, זה חלק מה כל הדברים שהם פעולות. לדאוג באמת את המסקנות שהעסקנו נכונות, אם אפשר באמת, כמו פידבק פידבק. מתחמם. <laughs> זה נכון אפילו. רק אני אגיד בצורה יותר רחבה אפילו. בצורה יותר רחבה. טוב, אני אגיד לכם משהו ואז אתם תגידו. אה, ברור, נכון. אז אה, הרעיון, הקונספט, הוא שאחרי שעשינו איזשהו decision אחרי שזה, פשוט יש new reality. הרי עשינו איזושהי פעולה, נגענו במציאות, אוקיי? ואז קרה משהו, אז יש ריאליטי חדש. אוקיי? Okay. ולמעשה, ותקראי איזה רפורט או פידבק או לא, לא חשוב, אבל אה, הרעיון הוא שבעצם את סולם ההיסק הזה אנחנו לא רוצים לגמור אף פעם. אנחנו היינו באידיאל, רוצים משהו שהוא 24-7 וכל זמן מתכתב עם העולם החיצוני, ואחרי שיש לנו אה, ריאליטי ומדגמנו אותה וניתחנו אה, ועשינו אה, מסקנה ופעולה, יש לנו אפקט של זה. את ה-new reality וכמובן המעגל חוזר חלילה. ואחרי ה-New Reality יש לנו שוב את הסולם של העסק. זה הקונספט. קונספט נשמע נהדר. עכשיו בואו נראה איך עושים אותו באופן אמיתי. אז אם אתם זוכרים, בהרצאה הקודמת הראיתי לכם ככה כטיזר את האפליקציה הנחמדה הזאת שנקראה Patients Like Me שיודעת לקחת במין רשת חברתית כזאת לקחת דאטה של פציינטים ולתת להם כל מיני חוויות משתמש נחמדות, לשתף את התובנות שלהם ואת המידע עוד אותם עם אחרים. אבל מאחורי הקלעים בעצם עושים דאטה מיינינג ועושים מין היסק כזה, כמו שהראיתי כאן בסולם ההיסק, בצורה חכמה. אז כאן אתם יכולים לראות איזשהו מאמר, הוא מאמר די ישן, אבל ככה מה... יחסית ה-cornerstones של התחום הזה, שהם הראו איך מהאפליקציה המשעשעת הזאת, אוקיי? משעשעת אני אומר שהיא כאילו צבעונית והיא נחמדה ויש שם כל מיני שטיקים, הם עושים מדע אמיתי. אז שימו לב, Accelerated Clinical Discovery, זאת אומרת, ה-Clinical Discovery הוא Accelerated. Accelerated לעומת מה? לעומת ניסוי קליני. Eh, מסורתי. Okay? using self-reported patient data. self-reported. self-reported זה הרי לא מבוקר. זה לא מה שאנחנו רגילים מהעולמות של הניסויים הקליניים שהכל מבוקר וקונטרול. אז self-reported, patient data, collected online and patient matching algorithm. אז בזכות ה-patient matching הזה הם בעצם יכולים ומסבירים את המתודולוגיה פה eh, להתגבר. על העובדה שזה self-reported. בגדול אני אסביר, כאשר אנחנו מקבלים משהו שהוא self-reported אנחנו מצפים לרעש ואנחנו מצפים לחוסרים, אבל הרעיון הוא שהממוצע לא משתנה, זאת אומרת יש את אלה שהרעש הוא כלפי מעלה, יש את אלה שהרעש הוא כלפי מטה, נקרא לזה ככה, ואז רעש אחד מקזז, רעש, רעש שני, ובגדול את התובנה הכללית אנחנו לומדים בצורה טובה אז זה הרעיון, והם הוכיחו שזה בעצם, הם הגיעו לאותן אה, מסקנות. אז אני מזכיר, זה הפורטל הזה, זה הרשת החברתית הזאת. אתם זוכרים, כל אחד יכול כאן לכתוב אה, כל מיני מדדים שקשורים אה, לתנועה שלו, לכאב שלו, לתרופות שהוא לוקח, לעצירות שהוא חווה, אלף ואחד דברים, בסדר? אבל הקונספט היפה מאחורי הקלעים זה ה-patient matching, זאת אומרת מוצאים אה, פציינטים דומים שהם שייכים לאותו... סוג, לאותו אב טיפוס, לאותו אשכול, לא סתם אני אומר את המילה הזאת, לאותו אשכול, עוד מעט נדבר על זה יותר, ובזכות איזושהי אנליזה כזאת של אותם uh, matched patients אפשר גם לחזות מה יקרה עם אותו בן אדם, אבל גם כמובן uh, לעשות את זה בצורה יותר רחבה, וכזו שהיא מעין תחליף לניסוי קליני של ממש. אז במאמר הזה הם uh, בדיוק מסבירים פה את המתודולוגיה, uh, וזה היה מאוד מרשים. דרך אגב, באמת, זה מאמר מאוד ישן, אבל, ומאז הדברים מאוד מאוד השתכללו, אבל בכל זאת זה באמת היה משהו מאוד מאוד ראוי לציון. וזאת רק הייתה ההתחלה כאמור. אוקיי, אז אנחנו הסתכלנו על מין סוג מסוים של היסק שהוא היה, קראנו לזה individual based, אם אתם זוכרים, individual based, כלומר individual, כן? אנחנו דיברנו על הסגמנטציה בשיעור שעבר, אוקיי? דיברנו על זה שאנחנו לוקחים את הפציינט הזה ועושים לו אנליזה כזאת, או אנליזה כזאת, או אנליזה כזאת, או אנליזה כזאת, דיברנו על הדברים האלה, אבל כל האנליזות האלה היו מעולות. הן היו אבל אינדיבידואליות. הן היו על פציינט מסוים אחד. אבל אל מול הגישה הזאת, של הגישה האינדיבידואלית, יש את הגישה. הסטטיסטית שהיא אדירה, הגישה הסטטיסטית מדברת לא על הסקה מבן אדם אחד אלא על הסקה מאוכלוסייה, כל המדע של הסטטיסטיקה מדבר על ניתוח אוכלוסיות ואנחנו בעולם הזה של הדאטה סייאנס מנסים לשחק אה, במנעד אה, הזה בין הגישה האינדיבידואלית לגישה הסטטיסטית ואפילו לשלב בין שתיהן עכשיו לכל אחת את היתרונות ואת החסרונות שלה ו, וכמובן יש לה הרבה מאוד אלגוריתמים שלאט לאט, לאט נכיר את כולם אבל בואו נראה מהם היתרונות והחסרונות של הגישה הסטטיסטית מצד אחד יתרון אנחנו לומדים לא רק מהפציינט שלנו אלא מהפציינטים האחרים כלומר באותו סולם היסק הריאליטי שאנחנו מסתכלים עליו הדאטה שאנחנו אספנו הוא דאטה לא רק של הפציינט הספציפי הזה, אלא של פציינטים אחרים, דומים, שונים, לא משנה. למה לא? זה טוב, אנחנו נלמד מאחרים מה קורה עם הפציינט הזה. מצד שני, הגישה הסטטיסטית הקלאסית, כמו שגם למדתם בסמסטר הקודם, בקורס של הביוסטטיסטיקה, היא קצת אה, מתעלמת מפאטרנים אולי אינדיבידואליים שקיימים בהסתכלות יותר ויותר מיקרוסקופית אצל כל אה, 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 פציינט, כמו למשל שראינו עכשיו. בהסתכלות של הסגמנטציה, שעשינו לכל פציינט ופציינט סגמנטציה נפרדת משלו, מנותקת מאחרים. הגישה האינדיבידואלית, גם לה יש יתרונות וחסרונות, אז היא באמת מסתכלת על פרסונל דאטה, זה גם הקונספט של פרסונלייזד מדיסן, כולנו בעדו, אז אנחנו באמת מסתכלים על הפרסונל דאטה, אבל אנחנו מתעלמים מפציינטים אחרים. אוקיי, okay, אז באמת יש לנו איזשהו מנעד, איזשהי אפילו שיתוף פעולה בין הגישה הסטטיסטית לגישה האינדיבידואלית בעולם הזה של הדאטה סיינס, ובסדרה הזאת של אלגוריתמים מהסוג הזה אנחנו נתמקד עכשיו בראשון פה שנקרא קלאסטרינג. אז קלאסטרינג במשמעות המילולית שלו זה אישקול, במילים אחרות, חלוקה לקבוצות. פה הרעיון הוא שכשאנחנו מסתכלים על דאטה, נגיד כאן איזשהו דאטה של מעין EMR כזה, יש לנו כאן נניח מרפאה עם 14, או ניסוי, לא משנה, עם 14 עשר פציינטים, וכל אחד מהפציינטים האלה אנחנו מודדים לו את הנתרן, השלגן, ALT, AST וכן הלאה. ואנחנו שואלים שאלה מאוד פשוטה, עוד לפני שהתחלנו, לא יודע, לנבא אם האיש הזה יהיה לו סרטן אנחנו שואלים שאלה מאוד פשוטה, בהינתן הדאטה הזה, בהינתן הריאליטי הזאת, והדאטה שדגמנו, מה אנחנו יכולים ללמוד? מה אנחנו יכולים להבין מתוך הדאטה? מה הדאטה יכול לספר על עצמו? זאת הכוונה ב-Unsupervised Machine Learning. זאת אומרת, עוד הדאטה מספר לנו דברים על עצמו בלי שיש מה שנקרא סופרוויז'ן סופרוויז'ן זה נקרא לזה לכוון יותר את שאלת המחקר או אפילו להראות למחשב איך אנחנו חוקרים את המידע את זה נלמד בשבוע הבא או עוד שבועיים לא סליחה אחרי פסח אבל בשלב הזה ה-Nsupervised הוא יותר בסיסי מה הדאטה יכול לספר לנו על עצמו ובין השאר איך הוא מתחלק לקבוצות. אוקיי, אז מה שאנחנו נעשה עכשיו זה מה שמכונה problem abstraction, אנחנו נתחיל להסתכל על הבעיה הזאת ולפשט אותה. ויש כל מיני דרכים איך לעשות את זה, אחת הדרכים הראשוניות היא ויזואלית, data science עושים בעיניים. אז אנחנו ננסה לעשות data science בעיניים פה כשלב ראשון של אבסטרקציה שלו. Eh, כדי שנוכל לעשות את הדאטה סיינס בעיניים, אנחנו מה לעשות, מוגבלים בלראות שלושה ממדים, אז אני בוחר גם שלושה ממדים, הם יהיו UH האשלגן, ה-white blood cells וההמוגלובין, ונניח שאני מתעלם מכל שאר הממדים האחרים, השם המקצועי של זה זה פיצ'רים, אני מסתכל רק על השלושה פיצ'רים האלה, שלושת הממדים האלה, ואני פשוט אייצר. מן מערכת צירים תלת ממדית כזאת, כל ציר הוא פיצ'ר אחר ואני אתחיל לזרוק את כל הפציינטים על מערכת הצירים התלת ממדית הזאת. זאת אומרת אני אקח כל שורה ושורה, אני יהפוך אותה לנקודה, נקודה במרחב הזה של שלושת המימדים, אז כל נקודה תהיה איפשהו על הציר של האשלגן, איפשהו על הציר של ה-white blood cells, איפשהו על הציר של ההמוגלובין, אני משליך את הכל ומה יצא? אנחנו רואים את זה בעיניים. הדאטה מספר לנו, שעוד לא עשינו שום מתמטיקה, שום דבר, הדאטה מספר לנו שהוא מורכב משלושה אשכולות, משלוש קבוצות. אנחנו רואים את זה בעיניים, לנו נורא פשוט לראות את זה בעיניים, והחלוקה הזאת לקבוצות, נקרא, נסמן אותם כך, היא שלב ראשון מאוד מאוד חשוב, לניתוח הדאטה. אנחנו מבינים שלא כל הפציינטים הם אותו דבר. יש כאן איזה שהם שלושה אבורטיפוס אה, פצ... אה, שונים. מצד שני, גם לא כל הפציינטים אה, שונים אחד מהשני. לא. הם, כל פציינט ופציינט הוא דומה לחברים מסוימים ושונה מאחרים. אז כבר הבנו את הדאטה יותר טוב, קיבלנו מעין משקפיים. אם התחלנו בדבר הזה, שזה מין מטריצה, היה המון מספרים, מה, מה רואים פה בכלל? אוקיי, עכשיו אחרי שפשוט השלכנו את זה על המערכת הצירים הזאת, אנחנו מגלים כבר איזושהי תובנה ראשונה, ומאוד חשובה. יכול להיות שאנחנו בסופו של דבר, אני אקפוץ המון המון קדימה, אנחנו נחליט את הקבוצה הזאת לטפל עם דרג מסוים, ואת הקבוצה הזאת לטפל עם דרג אחר, ואת הקבוצה הזאת עם דרג אחר. אוקיי, אז אנחנו מבינים את הקשר בין האשכול לבין אה, המציאות הרפואית שאני רוצה עכשיו ליישם. אוקיי, בכל מקרה, אני מזכיר, המטרה שלנו היא לא שאנחנו נעשה את זה בעיניים, אלא שמחשב יעשה את זה. לנו יש גם בעיה, אנחנו לא יכולים לראות יותר משלושה ממדים, וכאן אה, יש אה, עשרה ממדים. ויכול להיות מקרה אחר שיש 200 מימדים, בסדר? אז אנחנו רוצים לבקש מהמחשב לגלות את הקבוצות. אבל לפי מה? איך, מהו הקריטריון לגלות את הקבוצות? אז בגדול יש שניים כאלה. הקריטריון הראשון הוא שהמרחקים בתוך הקלאסטר יהיו כמה שיותר קטנים. אינטרה cluster distances are minimized, זה מה שאנחנו נרצה מהאלגוריתם לעשות לנו את החלוקה הזאת של הקבוצות כך שהמרחקים בתוך הקבוצה יהיו קטנים, ושה-inter-cluster distances יהיו maximized. כלומר, אני אומר, מחשב-מחשב, תארגן לי בבקשה את המאה החולים האלה, מאה אלף חולים האלה, לא משנה, לקבוצות, כך שבאמת הקבוצות יהיו, או הפציינטים והקבוצות יהיו מאוד מאוד קרובים אחד לשני, ומאוד מאוד רחוקים מפציינטים בקבוצות אחרות. ברגע שאני אבקש כזה דבר מהמחשב, והמחשב כמובן יענה לי בשמחה, הרי קיבלתי את אותה חלוקה ראשונית שמאפשרת לי לעשות פרסונלייזד מדיסן בצורה אפקטיבית. אנחנו אבל נראה שזה לא כל כך כל כך פשוט. טוב. אז זאת הייתה, ה, נקרא לזה האינפוט שלנו, זה היה הקלט שלנו, הפלט שלנו בסופו של דבר נניח יהיה משהו כזה. כלומר, בקבוצה מספר 1 יהיו הפציינטים 1, 3, 5, 8, 12. קבוצה מספר 2 יהיו 2, 7, 14, וכן הלאה וכן הלאה. מבחינת ההסתכלות, באות, באותו מיפוי שאנחנו עשינו בין הגישה הסטטיסטית להגישה האינדיבידואלית, זה משהו שהוא קצת יותר בסטטיסטי, אתם רואים, זה, זה אפור, אבל יחסית אפור כ... <laughs> לעומת... אל מול הסטטיסטי, אז, אז הקלאסטרינג היא נחשבת עוד, עוד יותר בעולמות הסטטיסטיים, לא לגמרי, ובואו לא נשכח שבוודאי החלוקה לקלאסטרים נעשית על האוכלוסייה כולה, אבל היכולת שלנו לנתח כל בן אדם כדי להחליט לאיזה קלאסטר הוא שייך, היא קצת יותר אינדיבידואלית. ובכלל, בתחום הזה של ה-personalized medicine, זה נורא נחמד לבוא ולהגיד רפואה מותאמת אישית, זאת אומרת, כאילו עושים רפואה שונה לכל בן אדם ובן אדם, המשמעות היותר אמיתית זה שתמיד אנחנו עובדים עם אשכולות, אוקיי? זאת אומרת, זה לא מגיע איזה בן אדם חייזר מהחלל החיצון שאף פעם לא ראינו לו, אותו ולא לא ראינו שכמותו, ואנחנו מציעים לו רפואה שאף פעם לא הומצאה כזו ושכמותה. לא. אנחנו תמיד בעצם... מסווגים אנשים או פציינטים או מקרים לאיזה שהם אשכולות, הסיווג הוא פרסונלי. זאת אומרת, הניתוח של הדאטה הוא באופן אישי, באופן פרסונלי, אבל איכשהו הוא עובר אוגמנטציה, הוא עובר איזשהו, <laughs> נקרא לזה רידוד, לתוך אשכולות שאנחנו כבר מכירים. אוקיי? זה לא לגמרי, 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 מחקר אוטונומי שמנותק מהכל. בסדר? אז זה הרעיון, ככה האלגוריתם הזה של הקלאסטרים מתכתב עם רפואה מותאמת אישית. בואו נראה את זה עכשיו על אותו דבר, אבל על סוג אחר של מידע, המידע הזה שמכונה time series, שהוא מאוד נפוץ בתחום הרפואה. אז אנחנו מדמיינים עכשיו איזשהו מקרה צעצוע כמו שאני מבחן לכם פה, שיש לנו אה, ציר זמן. ואנחנו, זה יכול להיות כל דבר, כמובן הציר ה-Y זה כל ערך, לא יודע, כאב, רמה של משהו בדם, לא משנה, בסדר? אם עכשיו בואו נגיד ואני אעשה מקרה מאוד מאוד זה שכל דקה או כל אה, יום מודדים את אותו ערך אצל המשתנה אצל הפציינט אצל כל פציינט ופציינט אז יש לנו כאן שישה פציינטים שמדדנו את הערך הזה כל דקה ודקה ונניח שאין רעש והכל מסודר יפה יפה כפי שאנחנו רואים עכשיו אוקיי ברור שבמציאות זה לא ככה אבל נניח מה תהיה ה... הה... אינטרפרטציה האינדיבידואלית של שישה פציינטים כאלה, היא תהיה מן הסתם חיבור של כל הנקודות. לא משנה כרגע באיזה שיטה, כאן זה לא בעיה, כי, כי הנקודות מאוד מאוד קרובות, אין לנו הרבה uncertainty כמו שהיה לנו בשיעור הקודם, אבל גם אם כן אפשר לעשות סגמנטציה או אפשר לעשות כל דבר אחר. אז בגישה אינדיבידואלית, את האינפוט הזה אני אחבר לאאוטפוט כזה, זאת אומרת אני אבוא ואגיד, אוקיי, היו לי שישה פציינטים, נשארו לי שישה פציינטים, או היו לי שישים מיליון פציינטים, נשארו לי שישים מיליון פציינטים, ואני יודע על כל אחד ואחד בדיוק מה קרה שם. זה נחמד. הגישה הסטטיסטית לעומת זאת, היא תגיד, אוקיי, הנה זה האינפוט, אנחנו מסתכלים על האוכלוסייה, ואנחנו נעשה את מה שבסטטיסטיקה מאוד אוהבים לעשות, ממוצע. אז בכל יום ויום, או בכל דקה ודקה, בכל נקודה על ציר ה-X, אנחנו נחשב את הממוצע, כאילו ממוצע לגובה, בסדר? אז אנחנו ניקח את הנקודה הראשונה פה, עם הנקודה הראשונה פה, עם הנקודה הראשונה פה, וכן הלאה, ונחשב את הממוצע. איך ייראה ממוצע של דאטה מהסוג הזה? משהו כזה. עכשיו, מה הבעיה? זה, אוקיי, זה נחמד, אנחנו מבינים באופן כללי, אוקיי? בואו נגיד שבזמן אפס נתנו איזושהי תרופה מסוימת. אז אנחנו מבינים באופן כללי שהייתה עלייה במדד, נניח שהוא מדד של משהו לא טוב. הייתה עלייה במדד ואז ירידה, אוקיי? אז הנה, את התופעה הסטטיסטית אנחנו רואים פה באופן כללי, וזה תמיד ה-go-to, כן? זה תמיד, הרבה פעמים אנחנו עושים, מסתכלים על, על הסטטיסטיקה, אתם בטח ראיתם מלא מאמרים שמראים הרבה time series ואז את הסטטיסטיקה שלהם. מה החיסרון בדבר הזה? אנחנו איבדנו כאן הרבה מידע, אותו מידע שהעלמתי כאן, אוקיי? הממוצע, הסטטיסטיקה, העלימה לנו הרבה מידע, שבגישה האינדיבידואלית ראינו אותה. ולמעשה, אני אפילו ארחיק לכת ואומר יותר. כן, זה הפאטרן, זה מה שאפשר לראות, משהו שעולה ואחר כך יורד. אני רוצה לטעון, אין אף לא, פציינט אחד בכל הדאטה שהוא כזה. אוקיי, okay. זה נובע מערבוב של בשר וחלב של שתי קבוצות שהן שונות מאוד, שני אנשים, או שני סוגי אנשים שמגיבים בצורה אחרת לתרופה, ואין אחד אפילו שמגיב ככה, אפילו לא אחד. וזה החיסרון בגישה הסטטיסטית. אוקיי, okay, אבל מצד שני, יש יתרון לגישה הסטטיסטית שאני מקבל כאן משהו שאני יכול לעבוד איתו, ולא שישה או שישים מיליון, אוספים של מספרים. והנה בא הפתרון של הגישה שמבוססת קלסטרינג. קלסטרינג בייסט אינטרפרטיישן, תגיד אוקיי בואו נגלה מהם מה האבות טיפוס קודם כל, והנה כאן גילינו שיש לנו שני אבות טיפוס הכחולים והירוקים, חילקנו את השישה פצנטים או שישים מיליון הפצנטים לשני אבות טיפוס לכל אב טיפוס עשינו את הגישה הסטטיסטית, עשינו את הממוצע, אבל הממוצע רק של האב טיפוס הזה, ויופי, אחרי שעשינו ממוצע אנחנו יכולים להיפטר מהשאר, ואז יופי, יש לנו כאן מידע חדש, והוא הרבה הרבה יותר מלמד. המידע אומר, יש כאן שני סוגים של תגובה, התגובה הכחולה והתגובה הירוקה. אצל, הירוק... אצל הכחולים זה יורד במתינות ואז צונח ואז יורד שוב במתינות, בואו נדבר על זה. אצל הירוקים זה בסטגנציה ואז עולה ואז יורד, בואו נדבר על זה. אפשר להתייחס לכל תת קבוצה בנפרד וזאת הדרך הנכונה. זה הרציונל של הסוג הזה של הפתרון. לוקחים את זה לעוד, את הנושא הזה של קלאסטרינג עוד לאלף ואחד מקומות אחרים. אתם רואים פה קלאסטרינג שעושים לג'ין אקספרשנס וגם לעוד אלף הדברים, אתם גם לומדים בקורס Systems Biology עם אביטל את הנושאים של PCA וטיסני, אתם כבר התחלתם קצת ועוד תמשיכו בהמשך, זה איזושהי צורה שהיא נקרא לזה בת של הנושא של הקלאסטרינג, אז ככה חילקנו את ה... נושאים בינינו, כאן אנחנו נלמד את הקלאסטרינג הבסיסי ושם לומדים את הנושא הזה של PCA וטיסני שהם סוג של Unsupervised Machine Learning אחר שהוא לא קלאסטרינג. אוקיי. אפשר שאלה רגע? בוודאי. אני מניח שזה רק עניין חישובים, אתה רוצה להסתכל על כמה פרמטרים לאורך ציר הזמן? כשאתה מדבר על פרמטרים לאורך ציר הזמן, אתה מכוון נקודות זמן? לא. שנגיד היית בכמה נקודות זמן, בודק גם המוגלובין, לאי פוציטי, ואשליגן. בהחלט. זה כאילו זה more of the same, אבל דורש יותר כוח יישובי, אני מהמר. כן, אז רגע, קודם כל, כוח יישובי היום זאת הבעיה הקטנה, אוקיי? אי פעם הייתה בעיה גדולה, אבל באמת זה... מה שאני מראה לכם פה זה כאילו רק משתנה אחד. ואתה צודק. אבל קודם הראית שלושה. קודם הראיתי שלושה בלי הפרמטר של הזמן, אוקיי? נכון, בגלל כן. זה אני שואל. נכון. אנחנו מוגבלים, לא יכולים להראות את כל מה שאנחנו רוצים. המחשבים כמובן יכולים לראות את זה לגובה, לרוחב, לעומק, לכל המימדים האפשריים, וזה נפלא. אז כן, צריך אבל... בסדר, אני רק אגיד עוד פעם בסוגריים את מה שאמרתי קודם, שדאטה סיינס עושים בעיניים, כן צריך איכשהו למצוא כל מיני דרכים. להשליך את המידע על מערכת צירים שאנחנו נוכל לראות. אגב, באותו מה שאמרתי קודם, ה-PCA וה-TISNI שאתם תלמדו ב-Systems Biology, מדובר שם בעצם על פרוג'קשן של המידע שלהם, על איזושהי השלכה של מידע מאוד מאוד רב-מימדי למערכת צירים עם פחות מימדים עם שני מימדים, עם שלושה מימדים עם מימד אחד, לא משנה. אז זה הרעיון של ה-Dimensionality uh, Reduction שתלמדו שם. אבל מה שאתה אומר זה נכון, כן? אה, כאן אני מראה רק משתנה אחד, וכשאנחנו נרצה לעשות קלאסטרינג חכם ומלומד, בוודאי נרצה לתת לו אה, את המידע הנוסף. Yeah. בסדר? אוקיי, okay. אז כמו שאמרנו, אה, זה, הנושא הזה של הקלאסטרינג הוא באלף ואחד, אני מראה לכם את זה כאן על המידע הנומרי של, נגיד, לא יודע, בדיקות דם. כדוגמה, אבל זה נלקח לג'יני אקספרשנס ולא עוד אלף ואחד תחומים בחיים. אפשר לעשות קלאסטרינג גם על טקסטים, על מסמכים, אפשר לעשות קלאסטרינג על תמונות, אפשר לעשות... קלאסטרינג זה חלוקה לקבוצות באופן כללי. טוב, עכשיו נמשיך עם ה-Problem abstraction ונדון בבעיה או דילמה שקיימת, שהיא חשובה מאוד, שזה מספר הקבוצות. נגיד, לקחתי כאן איזושהי השלכה של הדאטה, לא משנה כרגע איזה ממדים, כמה קבוצות אתם רואים פה, זה הנקודות שאתם רואים פה, לכמה נקו... כמה קבוצות אתם רואים? שתיים, יוליה? עופר, שתיים? <ת junge> כן? <ת globalization> אז, כן, זאת <ת Netherlands> דרך אחת להסתכל, שיש כאן שתי קבוצות. אבל אולי יש כאן שש קבוצות. שתיים או שש? או אולי ארבע? אין לזה תשובה. זאת תלוי זאת. בדאטה, לא? מה? תלוי בדאטה. לא. כל דאטה, זה, זה צריך להגיד את זה באופן מאוד מאוד חד משמעי, כל דאטה, אם יש לך n נקודות, מה שנקרא, יש n נקודות, אפשר לפעלה, <laughs> לחלק אותו לאחד או שניים עד n קלאסטרים, אוקיי? זאת אומרת. לא, <אז> זהו, אז אולי אני אחדק <אז> מה שהתכוונתי אליו, זה שתלוי איך אתה מתייחס לטאטה ומה <אז> המשמעות. <אז> בסדר. <אז>, אז, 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 אז זה דילמה. Uh, הרבה פעמים אני בא ואומר, uh, הנה בעיה והנה הפתרון, כאן אני אומר, הנה הבעיה ואין לה פתרון. זאת אומרת, אין לה פתרון שהוא מה שנקרא סילבר בולט, אוקיי? פתרון שהוא מאוד מאוד פשוט. זה איזה עננה שתלווה אותנו, אה, לאט לאט אה, נפרק אותה, אבל, אבל הנושא הזה של מספר הקלאסטרים, כשאני אומר חלוקה לקלאסטרים, חלוקה לאשכולות, נשאלת השאלה קודם כל, כמה, לכמה אשכולות, ואין לזה תשובה, אין לזה תשובה חד משמעית. אני לחיות עם אי הוודאות הזאת, אבל לאט לאט אה, כמובן נפרק את זה. טוב, אז אה, זאת שאלה הראשונה, שכמו שאמרנו אין לה תשובה, נלך לשאלה הבאה. שאלה הבאה זה כשאני אמרתי קודם שהמטרה של האלגוריתמים זה לייצר קלאסטרים כך שהאינטרה קלאסטר דיסטנס הזה מינימייזד והאינטרה מקסימייזד, השאלה היא מה זה דיסטנס? איך אני מודד דיסטנס? אוקיי, פה בס בסנטימטרים על המרקע, איך אני מודד דיסטנס? תראו, הרי נחזור חזרה לדאטה, אוקיי? הדאטה שלנו הוא דאטה כזה עם הרבה ממדים, פה עשרה ממדים, זה יכול להיות אלף ממדים. וכשאני רוצה להגיד מה המרחק בין פציינט 2 לפציינט 5, כי אני מודד את זה אם הוא באותו קלאסטר, לא באותו קלאסטר, לא חשוב, אני רוצה להתחיל לדבר במושגים של distance. אז איך למדוד את הדיסטנס, יש לזה גם כן הרבה מאוד דרכים, אין איזה סילבר בולט סולושן אחד איך למדוד דיסטנס. אבל מה שמקובל מאוד, במובן הלא טוב של המילה, זה מקובל מאוד וזה לא כל כך מדויק, זאת השיטה האיוקלידית, על שמו של אוקלידוס, שהנוסחה זה מה שאתם רואים פה, בגדול זה אומר, קח את המשתנה הזה בפיצ'ר הראשון, תוריד, נגיד בפציינט 2, תוריד ממנו את פציינט 5 ותעלה בריבוע. אז זה פחות זה בריבוע, ועוד זה פחות זה בריבוע, ועוד זה פחות זה בריבוע, ככה תעשה את כולם, ותוציא שורש. אוקיי, אז זו הנוסחה הזאת שאתם רואים פה, סיגמה שרצים על מי אחד עד N, זאת אומרת על כל אחד ואחד מהממדים, עושים QI פחות pi, Q זה פציינט 1, P זה פציינט 2. אז עושים את המרחק ביניהם, את ה... זה פחות זה. בריבוע, הבריבוע גם אה, עושה שני דברים. הוא גם, אה, לא משנה כאן מי גדול ממי, כן? זה יכול להיות שהתוצאה תהיה בחיובי, ב... כערך חיובי או כערך שלילי, ברגע שמעלים את זה בריבוע, הכיוון נעלם, אוקיי? כי מינוס כפול מינוס זה גם פלוס. אז זה תמיד חיובי. אז זה האפקט הראשון של הבריבוע. האפקט השני בריבוע, אה, הרעון של הבריבוע, וזה הרעיון של אוקלידוס, זה שאם המרחק נגיד במקרה מסוים הוא גדול פי 2 אנחנו נתחשב כאילו הוא גדול פי 4. אם הוא גדול פי 3 נתחשב עליו כגדול פי 9. זאת אומרת איזשהו סוג של התייחסות למשמעויות של המרחק אז מקובל להסתכל, להסתכל על המשמעויות האלה בריבוע. למה בריבוע? זה ביולוגיה ככה עובד? אלוהים ככה ברא את העולם? אולי זה צריך להיות בחזקת 1.8? לא, אין לזה תשובה, אה? זה מקובל. כמו שאמרתי, מקובל, אבל במובן הלא טוב של המילה. אה, טוב, בכל מקרה זאת השיטה האוקלידית. אז אני אה, כאן עשיתי לכם את החישוב הזה של 2 ו-5, אה, והמספר וה, יוצא 53.94. בואו נראה זוג אחר, נגיד 5 ו-10, אז ה, החישוב יוצא 11. אז מי יותר קרוב למי? מי יותר סיכוי שנמצאים באותו קלאסטר? שתיים וחמש? או חמש ועשר? מי יותר קרובים? חמש ועשר. חמש ועשר, אוקיי. הם יותר... אז יופי, יש לנו כבר איזשהו מדד לקרבה בין פציינטים, למרות שאותם, לנו בעיניים קשה לראות, אבל זה, זה אנליזה, המרחק האוקלידי הזה, קל, קל להתחיל לראות איזה שהם קווי דמיון. אני כבר אציין פה עוד מגבלות שיש למרחק האוקלידי, למרות שאופה, משתמשים בו המון. הם... יודעים מה אני אשאל אתכם, איזה עוד, יש עוד שני... שתי מגבלות ענק, שכבר אפשר לראות פה ש... שיש בשיטה הזאת של המרחק האוקלידי, מי רואה? כאילו העלאה בריבוע כאילו מבטלת את היחסיות מי גדול ממי, אם יש לזה משמעות. הבנתי אותך. נכון. אפשר להתגבר על זה אם מסתכלים על הנתונים, אבל... כן, נכון. אז תראה, זה הגיע מזה, זה הגיע מזה שאנחנו רוצים למדוד מרחקים, אז כשאני אומר מרחק, בדרך כלל במרחק אין כיווניות, אוקיי? המרחק מתל אביב לחיפה הוא כמו המרחק מחיפה לתל אביב. אוקיי, אין כיווניות. אבל מה שאתה אומר זה נכון, אבל לא לזה התכוונתי. משהו אחר, יש עוד מי שרוצה לנסות? שזה בעצם מאחד את כל הפרמטרים, כלומר יכול להיות שיש פרמטר אחד שהוא מאוד שונה ופרמטר אחד שהוא מאוד דומה. נכון, זאת התשובה הנכונה. וניקח את זה במובן הרחב של המילה. אז בואו נראה, קודם כל, כמו למשל שאנחנו יכולים לראות פה, Ha, eh, נגיד הנתרן eh, הוא ביחידות של מאות לעומת ה-Red Blood Cells שהוא ביחידות של אחדות אז מן הסתם המרחק הזה כאן הוא מרחק eh, נגיד בין 142 ל-150 זה מרחק של שמונה בריבוע זה 64 אוקיי ובמרחק של uh, White Blood Cells מרחק של שמונה זה לא יודע בן אדם שלא חי בכלל אז uh, הם לא מדברים אחד עם השני, זאת אומרת כל אחד יש לו את הסקאלה שלו, ואז לצורך העניין גם כשמעלים בריבוע זה מחמיר אפילו, זה במאות, זה באחדות, זה בעשיריות, זה במיליונים, זה... אז ברור שמישהו שבמקרה החליטו למדוד אותו במיליגרם ולא בגרם, אז ההשפעה שלו תהיה פי אלף, אוקיי? אז, נכון, אז זאת הבעיה הראשונה, כשמסתכלים, ולא תאמינו כמה עושים את הבעיה הזאת. אבל לוקחים את כל הדאטה ועושים מרחק האוקלידי, כשיכול להיות שבאמת בפרמטר אחד, פשוט בגלל שהיחידות הם כאלה ולא כאלה, אז ההשפעה שלו היא עשרות מונים שונה מהפרמטר השני, מהפיצ'ר השני. בואו נתחיל לקרוא לזה בשמות המקצועיים. זאת בעיה מספר אחת. בעיה מספר שתיים, היא קשורה לזה, כי מה שאת אמרת, ירדן, זה בעצם נכון באופן כפול. יכול להיות... שנגיד, גם אם אנחנו מנרמלים הכל ועושים את זה, אוקיי? והכל יהיה בדיוק באותן יחידות, נגיד של מאות, בסדר? יכול להיות שאנחנו אומרים, מבחינה רפואית, המטוקריט הוא הכי חשוב, הוא הרבה יותר חשוב מאשלגן. נדע, <אח> זה ידע חשוב. הוא לא נמצא בנוסחה האוקלידית. אתם זוכרים בהרצאת הפתיחה שאמרתי לכם שאנחנו הראיתי לכם את כל הטעויות כמו שבדאטה מיינינג אפשר למצוא את ההבדל את הקשר בין מיס, הגיל של מיס אמריקה לכמות של רציחות ודברים מהסוג הזה ואיך אפשר, אפשר לפתור את השטויות האלה באמצעות knowledge אז הנה כאן knowledge שאתם יכולים להביא מהעולם הרפואי לבוא להגיד ההמטוקריטי יותר חשוב מהשלגן אנחנו רק צריכים איכשהו להכניס את זה פנימה לתוך הנוסחת distance שתשפיע על הקלאסטרינג. אוקיי, אז זה, זה האתגר פה. אנחנו כרגע נמשיך להשתמש בנוסחה האוקלידית, כי זה מה שמקובל ב-90 ומשהו אחוז מהמקרים, אבל כבר העלינו אל, כמה דגלים של אזהרה לגבי המשך השימוש בה. אבל אנחנו נמשיך. אז כמו שאמרנו, כאן נגיד מדדתי את המרחק בין שני הפציינטים האלה, כאן מדדתי את המרחק בין שני הפציינטים האלה, מה שבדרך כלל נהוג לעשות זה קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים עוד את האלגוריתמים של הקלאסטרינג, זה לבד... לבדוק את המרחק בין כל הפציינטים לכל הפציינטים. אוקיי, עושים מין מטריצה כזאת, זה למעשה אה, כולם מול כולם, מספיק גם לעשות רק חצי, כי המרחקים הם אה, סימטריים. אוקיי? Okay, אז המרחק מ-6 ל-9 הוא אותו מרחק מ-9 ל-6, אז אנחנו רק נחשב את, ה, נגיד, את החצי הזה או את החצי הזה, לא משנה, אוקיי? Okay? וזאת איזושהי מטריצה שנשים בצד, מטריצת המרחקים, כך היא נקראת Distance Matrix, שהיא שלב של Pre-Processing. עוד מעט אנחנו נתחיל את ה... פרוססינג ממש, הפרוססינג של האלגוריתמים השונים שמבצעים את הקלאסטרינג הזה, אבל אנחנו כשלב של פרי פרוססינג נכין לנו בצד, האלגוריתמים עושים את זה כמובן באופן אוטומטי, נכין לנו בצד את הטבלה הזאת כדי שלא נצטרך כל פעם מחדש לחשב מה המרחק בין פציינט 6 לפציינט 3 וכן הלאה. לא חייבים לעשות את השלב הזה, אבל, אבל הוא בדרך כלל אה, אה, יעיל. Okay, אוקיי? הוא, הוא מגביר את היעילות של החישוב. אוקיי, okay, אז יש לנו את ה... המ... בואו ניקח רגע בראש שכל הנושא של חישוב המטריצה הוא קיים, הוא פתיר, בסדר? זה לא העניין. לא משנה אם זה המרחק האוקלידי או מרחק אחר, ולא משנה כרגע אם זה בפריפרוססינג או בריל טיים. בסדר, זה הפריפרוסינג. בסופו של דבר, אנחנו נייצר קלאסטרים. נגיד הקלסטר, הקליסטור שרואים על המסך עכשיו, כך שפציינט 1, 3, 5, 8, 12, 13 הם בקלסטר 1, 2, 7, 14 הם בקלסטר אחר, ניתן לזה ציון, ניתן לזה הערכה כמה זה קליסטור טוב או לא טוב, אל מולו ננסה להזיז, לבדוק קליסטור אחר, למשל קליסטור שאנחנו מזיזים את פציינט 13 מפה, פוף, לכאן. אז זה, זה קליסטור אחר. ושוב, נמדוד את מה ההערכה שלנו, מה המרחקים, אז זוכרים מה ההערכה, כן? ה-Intra-cluster distances וה-inter-cluster distances, ונבדוק האם הקליסטור הזה יותר טוב מהקודם, או אולי נעשה קליסטור שלישי. ניקח את הפציינט הזה, ה-11, ונעביר אותו לכאן, בוף, וזה הקליסטור השלישי. אוקיי, אז הצגתי כאן קליסטור אחד, קליסטור שני, קליסטור שלישי. לכל אחד מהקליסטורים האלה ניתן ציון, ניתן הערכה, שמבוססת על האינטרקלאסטר דיסטנס ועל האינטרקלאסטר דיסטנס? ועכשיו נשאלת את השאלה, איזה קליסטור הוא הטוב מכולם? ולא רק מבין השלושה האלה, מכל האפשרות. אוקיי, אז עד עכשיו, מה שעשינו מבחינת המתודולוגיה זה problem abstraction. התחלנו... לדבר עם הבעיה, התחלנו ככה להתכתב איתה, לבחון אותה מכל מיני זוויות, כך אנחנו עושים כשאנחנו נדרשים אה, לפתור אה, בעיה כלשהי ולהמציא איזשהו אלגוריתם כלשהו. עכשיו אני אפתח סוגריים, כי התחלתי לשאול אתכם את השאלה, איזה קליסטור הוא יותר טוב מבין השלושה האלה? אז אני פותח סוגריים לנושא שנקרא Uh, quantification. אני ארצה לקחת, להסתכל, לעשות אנליזה, לא לדאטה, אנליזה לבעיה, Problem Analysis. כלומר, אני ארצה עכשיו בכלי עבודה הזה, שנקרא כימות, Quantification, אני ארצה לכמת את הבעיה, להעביר אותה לממדים של כמויות, למושגים של כמויות. כי בסופו של דבר אני ארצה לשאול כמה פעולות המחשב צריך לעשות. המחשב תפקידו לפתור את הבעיה, אז בואו ננתח את הבעיה מבחינה כמותית כדי לראות כמה המחשב יצטרך לעבוד. אז הדבר הראשון שעושים, נותנים בהם סימנים, פרמרטיזיישן. ניתן עכשיו אותיות, פרמטרים, לאלמנטים השונים, לישויות השונות שיש לנו בבעיה. נתחיל עם זה שבדרך כלל מקובל עם, עם האות n להגיד כמה נקודות יש לנו. עוד פעם, נקודה כי זה המקרה הקלאסי בקלאסטרים, מדברים על פוינט, אצלנו פוינט זה פציינט, אוקיי? אבל, אבל פוינט יכול להיות כל דבר, יכול להיות גן, יכול להיות תמונה, יכול להיות טקסט, יכול להיות אלף וחדומה. אבל נניח שהפוינט אצלנו הוא פציינט, אז מספר הפציינטים או מספר הנקודות הוא n. תמיד אומרים יש n נקודות. D זה מספר האטריביוטים, אטריביוט זה שם נוסף לפיצ'ר, אוקיי? זה כמות המימדים שיש לנו, ברור שכשיש לנו עשרה מימדים זה יותר קל ופחות אפשרויות ופחות חישובים מכשיש מאה מימדים. ו-K הוא מספר הקלאסטרים, אני אגיד משהו על K. כמו שנהוג לייצר, להגיד את גודל הדאטה או מספר נקודות ב-N, כשיש משהו שלא יודעים, נהוג להגיד שהוא K. ובאמת, אנחנו לא יודעים את מספר הקלאסטרים שנדרש, ולכן פשוט מניחים, בטח ראיתם בכל מיני מקומות, בהוכחות מתמטיות כאלה ואחרות, שמניחים ש-K הוא מסוים. אוקיי? אז נגיד, נגיד K הוא 5, או K הוא 8, או K הוא 2. בסדר? ו ו ו ונתקדם הלאה, כי, כי אנחנו לא יודעים מהו מספר הקלסטרים. <mile> כדי להעביר אולי את הנקודה שלי, אני אספר לכם בדיחה ידועה. שכימאי, eh, פיזיקאי, וממתיקאי, <termilk -deep> או איש דאטה סיינס, לא משנה, eh, נקלעו לאי בודד, ולא היה להם אוכל, חוץ מקופסת שימורים אחת. והם היו מאוד רעבים, ולא יכלו לפתוח את הקופסה כי לא היה להם פותחן. אז החימאי אמר, מה הבעיה? נשים את הקופסה במים, נוציא אותה לה, להתייבש בשמש, נחזיר אותה למים, נחזיר אותה להתייבש בשמש, וככה הרבה פעמים עד שתיווצר חלודה שתחליש את הפח ואז נוכל לפתוח את זה בכוח. אמרו לו, עד שכל התהליך של החלודה יקרה אנחנו נמות ברעב. אז אמר הפיזיקאי, הוא הוציא את המשקפי מיקרוסקופ שיש לו, אמר אני ארכז את קרני השמש עם העדשה ולאט לאט אטיך את הפח. אמרו לו לא, עכשיו חורף, אין כאן בכלל שמש וכן הלאה. נמות מרעב. ואז הגיע מתמטיקאי, הוא איש הדאטה סיינס, ואמר, מה הבעיה? חסר פותחן? יהי פותחן. אז אותו דבר, יהי K. נניח שאנחנו יודעים את k, אנחנו עושים את זה כדי להתקדם. אז נניח שk שווה 2. מספר הקבוצות שאנחנו רוצים לחלק n פציינטים הוא 2. ואז אני עכשיו אתחיל לכמת את הבעיה, ואני מכמת אותה בכמה צירים. קודם כל נשאל כמה אופציות יש לקליסטור, כמה אופציות, כמו שהראיתי לכם קודם עם השלוש אופציות, כמה אופציות יש לקליסטור? סימן שאלה, עוד מעט נדבר. הדבר השני, נסתכל לכל אופציית קליסטור, צריך הרי לחשב את ה-intra-cluster distance ואת ה-inter-cluster distance. אז איך מחשבים את זה? אינטרה-cluster distance, המרחקים אה, אה, בתוך הקלאסטר, זה נגיד... number of pairs in one cluster, אז כמה, כמה, כמה זוגות יש לנו בקלאסטר אחד, נגיד ב-Worst Case, ונכפיל את זה בעבור כל זוג וזוג, צריך לחשב את זה על כל אחד ואחד מהאטריביוטים, על כל אחד ואחד מהפיצ'רים, אז צריך להגיד שזה כפול מספר האטריבוטים. בסדר, אז, אז אנחנו מתחילים ל ל ל ל ל ל למדוד אה, כמה פעולות המחשב צריך לעשות. ברור שככל שהוא צריך לעשות יותר פעולות, כדי לנתח את הדאטה. הסיבוכיות עולה, וזה מתקשר למה שאתם רואים פה בצד, לקומפלקסיטי. לאפיין את סיבוכיות הבעיה, דיברנו על זה גם בהרצאה הקודמת. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל לפרק את זה. ועם השאלה הראשונה, כמה אופציות יש לקליסטור? אז אני שואל את זה את, את אתכם. יש N נקודות? כמה אופציות יש לקלסטר אותם, לשתי קבוצות. יהי K שווה 2, נניח K שווה 2, כמה אופציות יש? שאלה אליכם. זה עוד פעם קומבינטוריקה. זה עוד פעם קומבינטוריקה. זה לא יפה. אתה זוכר שבכיתה י"ב אתה שאלת למה אני צריך לדעת את זה בחיים? אני כאן כמ... עניתי לעצמי שאני לא. הנה. <laughs> אז הנה זה פער, אה, ו-N מעל K וכשהסדר משנה או כשהסדר לא משנה זה... הדברים האלה, כן. אני אבל אגיד שפה זה יותר פשוט. אוקיי, זה השירור הראשון של קומבינה זו רגע. מישהו רוצה להציע? עופר, אתה חזק. הקבוצות צריכות להיות בגודל שווה? לא. לא. יכול להיות ש... נסה לשאול את צ'אט ג'יפי. מספיק. הרמאית תראה, יאללה, תשאלי. זה AI, מקובל <laughs> בארבעה. אז אני אדבר, כאילו, נגיד שיש עשרה פרטים, okay. ורוצים לחלק אותם לשתי קבוצות. כן. Okay. אז אפשרות אחת שקבוצה ריקה וכל העשרה ביחד. נכון. אחרי זה נוציא את פרט מספר 1. כן. Okay. נחזיר אותו, נוציא את פרט מספר 2. אוקיי. Okay. כמה אפשרויות כאלה יש לך? אני מניח שעשר, אבל אולי אפס נכון. שומר מקום בכל מיני כאלה. לא, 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 אתה צדקת. עשר, לקחת את אחד הילדים, נגיד, אין, ילדים אני אומר, אחד הפציינטים, כן, כן. נגיד, ונגיד ילדים בקייטנה, יש שני אוהלים, אוקיי? עשרה ילדים בקייטנה. אז אפשרות אחת זה שתשעה ילדים יהיו פה, וילד אחד יהיה באוהל השני. כמה אפשרויות יש כאלה? אפס ועשר, אחד ותשע, שתיים ושמונה. לא, לא, ושמונה. לא, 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 אנחנו רק באחד ותשע. אני שואל רק על אחד ותשע, כמה אפשרויות עשר. יש לך? עשר. עשר. טוב, כן, טוב אתה יכול את יוסי או את רותי או את חיים. אוקיי, בסדר. עכשיו, כמה אפשרויות יש לך לילד השני? תשע, אני מניח. אני כן. יורה מהמותן, אבל... <laughs> במילים <laughs> אחר אחרות... טוב, יש לך... אין נצרת. אין נצרת? בסוף, יוצא הכל. טוב, ה-AI של ה-Chat GPT ענה? עוד לא? טוב. אז למישהו יש את הפתרון, את הנוסחה? ירדן, את במיוט. Uh, להגיד? כן? 45. <laughs> לא שאלתי את, <laughs> שאלת את השאלה זה. אני שואל את הנוסחה. טוב, תראו. آه, נוסחה? אה, נוסחה? יש לנו גם נוסחה. 45 אה. זה מספר הזוגות, זה של אה, גאוס, או... לא, אבל למה... יש הרבה נוסחה גם. גם. למה... מהו נוסחה? הוא נותן תשובה מלאה. אין עצרת, אין עצרת, חלקי R עצרת, ש-R זה number of items to choose, ו-N okay, uh, okay. okay. זה okay. so, <laughs> total number of items. אוקיי, אז ה-chat GPT טועה. טוב. ואני אוכיח לך... אוקיי? התשובה היא שתיים בחזקת n, <אח> וזה נורא פשוט. לילד הראשון יש שתי אפשרויות, או שהוא באוהל הימני או באוהל השמאלי. יש לו לא שתי אפשרויות. לילד השני יש שתי אפשרויות, או שהוא באוהל הראשון או שהוא באוהל השני. אז שתי אפשרויות של הילד אה... הראשון, עם כפול שתי אפשרויות של הילד השני. או שיוסי פה וחיים פה, או שיוסי וחיים פה. או שיוסי וחיים פה, או שחיים ויוסי פה. זאת אומרת, ארבע אפשרויות. מגיע הילד השלישי, גם לו לא יש שתי אפשרויות. אז כל מה שהיה עם יוסי וחיים, כפול האפשרות שרותי היא באוהל הזה, או, או הרותי באוהל הזה. אז זה שתי אפשרויות. זה שתי אפשרויות לילד הראשון כפול שתי אפשרויות לילד השני כפול שלוש, שתי אפשרויות לילד השלישי, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. זה שתיים בחזקת N. אוקיי? Okay. ירדן, ניצחתי את הצ'אט GPT? אין משין. כן. Yeah. טוב, um, עכשיו, אנחנו uh, יכולים לבוא רק uh, להסיים על זה איזושהי הסתייגות, uh, הרי לא משנה לנו כאילו מהם הקבוצות, אוקיי? באוהלים היה אוהל ימין ואוהל שמאל, אבל, אבל בחיים יש לי סתם שתי קבוצות. אז זה לא משנה לי אם, נגיד סתם... Uh, השלושה אלה פה והארבעה אלה פה, או השלושה אלה פה והארבעה אלה פה, אין, אין משמעות, אז כאילו אפשרות אחת פחות. אז זה, ש... זה חצי מכמות האפשרויות. אז זה לא שתיים בחזקת n, זה שתיים בחזקת n פחות אוקיי? הבנתם למה זה חצי מכמות האפשרויות? למה זה פחות, בחזקת n פחות כן. טוב, אבל אנחנו לא מתעסקים עם זה. רק להגיד, אנחנו... לימדתי אתכם את הסימון הזה של O גדולה, זה סימון שמדבר על סדר גודל. סדר גודל הוא 2 בחזקת N. אז זה לא משנה אם זה 2 בחזקת N פחות 1, או N פחות 2, או N פחות 10. הבעיה גדלה בצורה אקספוננציאלית, כי 2 בחזקת N, כמו שראינו בשיעור שעבר, היא גדלה בחזקת, בצורה אקספוננציאלית, אז זה לא משנה לי כל כך כמה מהר או כמה לאט, עוד מעט נדע בזה. אני אמשיך. רגע, אני רק רוצה להגיד, לירן, אז אתה לא רצית ולא הבנת למה אתה צריך קומבינטוריקה, גם בקורס הזה לא צריך לדעת קומבינטוריקה, זה רק כדי להעביר את המסר למה הבעיה הזאת היא בעיה קשה, למה זה קומפלקס. אתה באמת דאגתי. אם K הוא 3, אז זה 3 בגובה M? כן. כאילו, זה בעצם המספר הכללי הוא K בגובה M. נכון. כי... יש לך שלוש אפשרויות לפציינט הראשון, שלוש אפשרויות לפציינט השני וכן. טוב, אז אני אה, אפתור אתכם אה, מהמשך הקומבינטוריקה, אני אראה לכם את זה רק כי זה כל כך נחמד. אז אינטרה-קלאסטר דיסטנס, כמה, מה הנאמבר אוף of אין וואן קלאסטר, אז בואו נניח שבוורסט קייס, תמיד אנחנו הולכים על הוורסט קייס, שכל הפציינטים הם בקלאסטר אחד, אז יש לנו אין פציינטים בקלאסטר אחד, כמה זוגות יש, זה n פחות 1 בריבוע חלקי 2, כי זה זה עם זה, זה עם זה, זה עם זה, כמו שעשינו קצת עם המטריצה של המרחקים, אז זה רק חצי. בגדול, זה יוצא סדר גודל O של n בריבוע. לא 2 בחזקת n כמו קודם, אלא n בריבוע, זה, זה יותר קטן. כפול מספר האטריביוטס, זה d, אבל, אבל זהו, כאן אני רוצה רגע לעשות הפסקה. עוד פעם, סליחה שאני צולל שוב, ורק פותח סוגריים, עוד לא הגענו לאלגוריתם של הקלאסטרינג, נגיע אליו עוד מעט, אבל אני כבר בשלב הזה רוצה ללמד אתכם איזשהו עיקרון מאוד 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 חשוב באלגוריתמיקה ובסיבוכיות. אמרנו, עוד לפני שאנחנו ממשיכים ל-number of attributes וכאן ל-inter-cluster distances, כבר אמרנו בשני החישובים האלה, שיש לנו כאן מרכיב אחד שהוא שתיים בחזקת n ויש לנו מרכיב אחר שהוא n בריבוע ודאטה סיינס עושים בעיניים אז בואו נראה את זה בעיניים. אני רוצה להראות לכם פה בעצם את קצת על תורת הסיבוכיות. מה שאנחנו רואים פה זה על ציר, ש... על, על מערכת צירים שציר ה-X הוא גודל הדאטה, N, נגיד יש לנו עשרה פצנטים, עשרים פצנטים, שלושים פצנטים, מאה פצנטים, כמה זמן, כמה time T זה ייקח לחשב N נקודות, דאטה בגודל N. ונניח שיש לנו ארבעה אלגוריתמים, האלגוריתם הכחול, האדום, הסגול והירוק, ולא משנה מה הם עושים. אבל uh, לאלגוריתמים האלה יש uh, סיבוכיות שונה. נסתכל על הקו האדום. הקו האדום, הסיבוכיות שלו היא n. נניח שהייתי אומר לכם שאני רוצה לחשב את סך המשקלים של כל ה-n פציינטים שלי. נגיד יש לי 100 פציינטים, כל אחד שוקל כמות קילוגרמים מסוימת, ואני רוצה לדעת כמה כולם שוקלים. כמה פעולות הייתי צריך לעשות? אין פעולות. יש לי 100 פציינטים. הייתי צריך לעשות 100 פעולות. ולכן, הגרף הזה, הגרף הזה, הוא בסיבוכיות של N, אוקיי? עכשיו הייתי יכול לבוא ולהגיד לכם, נניח שאני לא רק הייתי רוצה למדוד את המשקל, אלא גם את הגובה וגם את הלחץ דם, לא יודע מה. בסדר? אז הייתי צריך לעשות שלוש פעולות. אז הקו האלגוריתם הירוק הוא שלוש n שלוש N. במאה N, זה נגיד, מאה פלוס N, זה נניח שהייתי צריך לעשות כל מיני אה, תהליכי אה, pre-processing ראשונים, איזה מאה תהליכי pre-processing ראשונים, כמו למשל שהראתי לכם קודם, שמכינים מטריצת המרחקים מראש לפני החישוב. אז מאה פעולות pre-processing ראשונות, ואז החישוב של המשקלים, אז היה מאה פעולות ועוד N. אוקיי? Okay. אז רואים שזה אותו, כמו הגרף האדום. אבל הסגול הוא פשוט 100 פעולות יותר איטי. והאחרון שנשאר לנו זה הכחול, נגיד שהייתי אומר לכם, אני לא צריך באמת את המשקל של למדוד את כולם, אני אעשה סקר. כמו שמן הצמח עושה, היא לא שואלת את כולם. נגיד אני רק בודק ב-20% מהאנשים מהמשקל שלהם. אז זה 0.2 אין. בסדר? אז אנחנו רואים פה ארבעה אלגוריתמים שונים. בארבע סיבוכיות, סיבוכיות שונות, ולכן כל אחד ייקח זמן אחר. עד כאן בסדר, נכון? פשוט. עכשיו אני מוסיף את הבריבוע. אז פה אנחנו רואים את הכחול שהוא משהו שלוקח n, והאדום זה n בריבוע. שזה קצת כמו מה שהסברתי כאן, כן? כשאמרתי שזה n בריבוע, כן? של את מספר הזוגות בקלאסטר אחד. נניח שזה זה. אוקיי, אז אנחנו רואים פה את ה-n בריבוע, ואנחנו רואים שבוודאי ה-n בריבוע הוא טס ונהיה הרבה יותר מסובך ולוקח הרבה יותר זמן מאשר n. n הולך בצורה ליניארית פשוטה, n בריבוע הולך בצורה ריבועית, וזה טס. אז בואו נוסיף גם את החצי n בריבוע, אם אני מספיק לי נגיד רק חצי עושה איזשהו מדגם, אז זה גם כן ריבועי, זה גם כן טס, אבל יותר לאט, פי שתיים יותר לאט. נהדר. וגם אם יש לי 10n, משהו שהוא נגיד עשר פעמים, אנחנו רואים שה-10n הזה לפעמים עד פציינט מספר עשר. הוא לוקח יותר זמן מהn בריבוע, אבל אחר, אחרי כמה זמן הn בריבוע משיג אותו. אוקיי? Okay, אז זה המרוץ מכוניות שאנחנו רואים אותו, כל אחד יש לו את הסיבוכיות שלו, לפעמים אחד משיג ואז השני עוקף אותו. עוקף אותו לרעה, כן? כי כאן זה כמה זה איטי, כמה זמן זה לוקח אחרי עד כאן בסדר? אוקיי. Okay. עכשיו אני מוסיף גם את n בשלישית, אוקיי? Okay, נניח שיש לנו איזו ש... בעיה אחרת שהיא n בשלישית, אז הירוק זה n בשלישית. יש לנו n, n בריבוע, אה, ו-n בשלישית, וגם עשירית אה, של n בשלישית, שזה הסגול, אוקיי? עכשיו, אני אסבך את זה עוד יותר, אוקיי? אני לוקח אלגוריתם אחד שהוא ה-n בשלישית, זה האדום כפי שראינו, n בשלישית פשוט, האלגוריתם הכחול זה 10n בריבוע, אז מה אנחנו רואים? שה-10N בריבוע הוא יותר איטי מה-N בשלישית, אבל אולי זה ישתנה בהמשך. ועכשיו אני אתן את האלגוריתם הכי מסובך שלי. 100N ועוד, הוא עושה 100 פעולות, נגיד בודק 100 פרמטרים על, המש... על כל הפציינטים, ואחר כך עושה זוגות, זה... ו-10 פעמים הוא עושה את הזוגות, זה 10N בריבוע ועוד N בשלישית. זה האלגוריתם הכי הכי איטי, הכי הכי גבוה, זה לירוק. אבל מה שאני אעשה עכשיו, אני פשוט אשנה את הציר. זאת אומרת, הציר כאן, שימו לב, n הוא מ-0 עד 5. בואו נגדיל אותו. בואו נעשה את אותם אלגוריתמים, אבל נסתכל על מה קורה כשהדאטה גדל מה-5 שהיה פה עד ל-20. רואים מהפך. זאת אומרת, האדום עקף את הכחול. ה-n בשלישית עקף את ה-10n בריבוע. למרות שהאלגוריתם של n בריבוע עשה פי עשר פעולות, ה-n בשלישית הסיבוכיות שלו היא יותר גדולה, ולכן הוא עקף. אז יש לנו כאן מהפך, בנקודה n שווה עשר, האלגוריתם הזה הוא יותר איטי. בואו נמשיך. 35. הנה אותה נקודה שהייתה n שווה עשר, שהייתה לנו את העקיפה, ואנחנו רואים שעכשיו בעצם, אה אוקיי, אז בעצם, ירוק ואדום הם אותו דבר, זה לא משנה אם זה n בשלישית או 100 כפול n ועוד 10 כפול n בריבוע ועוד n בשלישית, הם גדלים באותו, באותה צורה. אבל עדיין, גרור, הירוק הוא יותר איטי, הירוק יש לו הרבה יותר פעולות. האם זה נכון? בואו נמשיך, n שווה 100. אוקיי, אז הפער גדול כמובן מהn בריבוע, אבל, אבל עדיין האדום יותר טוב מהירוק. האם זה נכון? נגדיל. 800. כן, האדום עדיין יותר קטן מהירוק, אבל בצורה זניחה לחלוטין. זה זניח לחלוטין. וזה הרעיון. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על בעיות, זה לא מעניין אותנו הרשימת מכולת הקטנה, הניואנסים הקטנים של זה לוקח ככה וזה לוקח ככה, ופה צריך להבין את האבנים הגדולות. את הקומבינטוריקה הכללית, וזה נורא קל לעשות את זה. פשוט מסתכלים על החזקה הגדולה ביותר, והיא זאת שחושב, שקובעת. אני מסתכל כאן, יש לי משהו שהוא n בריבוע, אוקיי? n בשלישית, הוא יהיה יותר איטי. מה יש לי פה? גם n בריבוע וגם n בשלישית, n בשלישית. אין הבדל. לא משנה אם זה עם n ו-n בריבוע ו-n בשלישית. הסדר גודל נקבע על פי החזקה הגבוהה ביותר. אז שלוש יותר גדול משתיים, שתיים יותר גדול מאחד, ארבע יותר גדול משלוש, זה מה שקובע. כל, סיכמתי לכם את כל אה, תורת הסיבוכיות, בזה שאתם פשוט צריכים לדעת מהי החזקה הגבוהה ביותר. לכבוד המאורע הזה עשיתי לכם זר, אה, שמורכב מאלגוריתמים שונים ומשונים. Uh, ו, uh, אז, אני, אז אתם רואים 50N נגיד זה בחזקה של 1, N בריבוע, N בשלישית, 2 בחזקת N, 2 בחזקת N זה כאן התכלת, אוקיי, okay, הוא הכי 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 גבוה, זה החזקה הכי גבוהה N. Uh, אבל גם תכירו, אפשר לעשות לוג, לוג זה בדרך כלל מתנהג ככה, אוקיי, okay, הוא דווקא, רוב האלגוריתמים הולכים ומתקלקלים, הוא דווקא הולך ומתמתן, זה הלוג. לא משנה, בכל מקרה, חוזרים לענייננו, המשמעות של הדבר הזה, או נגיד של השקף הזה, שהחזקה הגדולה היא הקובעת, ולכן מבחינה קומבינטורית, כאשר אנחנו מסתכלים על בעיה, כל מה שאכפת לנו זה רק הגודל, הסדר גודל של הבעיה. אז אני חוזר לפה. אמרנו, מספר הקלאסטרינג, אופציות הקלאסטרינג זה 2 בחזקת n, מספר הזוגות האפשרי זה n בריבוע, אני ממשיך כאן, מספר האטריבוטים זה d, וכאן האינטר קלאסטר cluster עושים את מספר הנקודות כפול מספר האטריבוטים, זה o של n כפול d, אבל אני רוצה לשאול את עצמך, אתכם, בעקבות מה שראינו זה אתה, זה משנה? לא משנה, נכון? זאת אומרת, אם בסופו של דבר... אני מנסה לחשב את ה-overall complexity, ה-overall complexity יהיה O של 2 בחזקת N שזה זה, כפול ה-N בריבוע שזה זה, כפול זה זה זה. זה. לא משנה. כל מה שחשוב זה שהגענו ל-2 בחזקת N איפשהו, יש לנו 2 בחזקת N. יותר גרוע מזה לא יהיה. זה אומר שהבעיה היא אקספוננציאלית. אוקיי? Okay, סדר גודל של שתיים בחזקת n שווה כל זה כפול זה ועוד זה כפול זה ועוד זה, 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 זה. שווה סדר גודל, זה משפט נכון. זה שווה, ממש שווה, אני מזניח את הכל. כלומר זה או, או של סדר גודל של שתיים בחזקת n. ואם אתם זוכרים, דיברנו על זה, ששתיים בחזקת n זה אקספוננציאלי. אם אה, יש לי 50 פציינטים ואני רוצה לחלק אותם לשתי קבוצות, זה כמות האפשרויות. אם יש לי 100 פציינטים, זה כמות האפשרויות היא כבר יותר גדולה מכמות המולקולות באטמוספירה, כך אומרים מישהו ישב וספר, אבל זה נכון. וזה אומר שגם אם ניקח את כל המחשבים בעולם וניתן להם לבדוק את כל האופציות של לקלסתר 100 פציינטים, אף אחד לא יסיים את זה גם לא בעוד 100 שנה. תחשבו מה אני אומר. אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר לבדוק את כל האופציות של הקליסטור ולבחור את האופציה הטובה ביותר. זה מאוד דרמטי. יכול להיות שאתם ראיתם בכל מיני תוכנות איזה, וגם אנחנו נראה בקורס הזה, בתרגול, בתוכנה שאנחנו נלמד, כפתור נחמד שנקרא קלאסטרינג. אתם לוחצים עליו, ומקבלים חלוקה לקבוצות. אבל מה שאני הולך להגיד לכם מאוד דרמטי. אי אפשר לעשות את זה. כלומר, אי אפשר באמת לבדוק את כל האופציות לקליסטור. זאת בעיה לא חשיבה. אי אפשר לבדוק את כל האופציות לקליסטור ולמצוא את הטובה ביותר. אפשר לעשות כל מיני קירובים, אנחנו נראה את זה עוד מעט. אבל גם הקירובים לא מבטיחים לכם שהתוצאה שאתם מקבלים היא נכונה, היא המדויקת ביותר. אז אנחנו נראה כפתור, ונראה שהתשובה שלו היא נכונה, היא עושה הגיונית, אבל תדעו, אי אפשר. עד שלא ימציאו איזה מחשבים מסוג אחר, מסוג קוונטי או משהו כזה, כל המחשבים בעולם שאנחנו מכירים לא יכולים לפתור את הבעיה הזאת. אז קחו את זה, איך אומרים, עם grain of salt, זאת אומרת, כל... אנליזה שמבוססת על קליסטור היא רק קירוב לתוצאה הנכונה, היא לא התוצאה הנכונה בהכרח. שוב, מאוד דרמטי, אין לנו דרך לדעת בוודאות שחילקנו לקבוצות בצורה הנכונה, בצורה שמביאה לנו את ה האינטרה cluster distances המינימליים וה-inter cluster distances המקסימליים, או כל דבר אחר, כל קריטריון אחר. אם זה השיטה האוקלידית לדיסטנס או שיטה אחרת? כי פשוט כמות האופציות היא כל כך גדולה, היא יותר גדולה מכמות המולקולות באטמוספירה. כמות הזאת היא כל כך גדולה שאי אפשר לבחון את כל האופציות. אז אי אפשר להקל ראש במה שאני אומר עכשיו. כל המחקרים בעולם כולו שמבוססים על קליסטור, יש בהם אי דיוק מסוים. בשמחתנו יש אלגוריתמים. אז אנחנו עכשיו נראה אלגוריתם שנקרא K-Means, שלמרות מה שאמרתי לפני שנייה, הוא כן פותר את הבעיה, והוא פותר את הבעיה צ'יק צ'אק. כאמור, בקירוב, הוא לא יעשה משהו בהכרח מדויק, וגם אנחנו נדבר ונראה איפה הוא נכשל. אבל זה הצד השני של המטבע. הצד שבה, אוקיי, הבעיה היא נורא גדולה, היא, היא בעצם בעיה בלתי פתירה. נעשה אלגוריתם, שהוא מה שמכונה יוריסטיקה, שזה איזשהו ניחוש מלומד. אני אמציא כאן איזשהו ניחוש מלומד כדי לפתור את הבעיה, כי אני לא יכול באמת לפתור את הבעיה, ואני מקווה שהתוצאה תהיה טובה. אז האלגוריתם הנפוץ ביותר בעולם לקליסטור הוא K-means. ואני אציג לכם את האלגוריתם הזה. הוא מאוד מאוד נחמד, הוא מאוד יצירתי. נתאר. קודם כל, סוג הקליסטור שהוא עושה זה מה שנקרא פרטישיונל, הוא יחלק את הקלסטרים באופן של פרטישיונל, כלומר, הכוונה בפרטישיונל שזה לא היררכי, אוקיי? זה לא שיהיה לי תת קבוצה שיש לה תת קבוצה שיש לה תת קבוצה, לא. באופן ממש חד ערכי, זאת קבוצה 1, זאת קבוצה 2, זה קבוצה 3. כמה קבוצות אנחנו צריכים? כתוב בשם של האלגוריתם. K. K קבוצות, יהי yeah, K. אוקיי, okay. אז נגיד אני רוצה K קבוצות, באמצעות K-Minds אני אמצא את זה. הגישה, כל קלאסטר יהיה משוייך, יהיה מוגדר על ידי מה שאנחנו קוראים לו סנטרואיד, שזאת נקודת אמצע. ככה אנחנו מגדירים את הקלאסטר. כל נקודה, נגיד כל פציינט, תהיה משויכת לקלאסטר עם הצנטרואיד הכי קרוב אליה. זה כרגע עוד לא ברור, עוד מעט תראו את זה ויזואלית, מיד יהיה לכם ברור. המלל יותר קשה. אמרנו, דאטה סייאנס עושים בעיניים. מספר הקלאסטרים, K, okay, חייב להיות מוגדר. אז חייבים לדעת את מספר הקלאסטרים, והתשובה למספר הקלאסטרים היא פשוט K. Okay. היתרונות של האלגוריתם הזה, שהוא, היישום שלו הוא מאוד פשוט ובסיסי, אתם גם, אפילו אתם תוכלו להבין את זה. ומספר הזמן ריצה הוא מאוד מאוד מהיר, אנחנו נדבר על כמה מהיר. החסרונות של האלגוריתם הזה זה שצריך לדעת את K, זה גם נכון לגבי הרבה אלגוריתמים אחרים. ושהוא הרבה פעמים, מה שנקרא, נתקע במינימה מקומית, במינימום מקומי. מה זאת הבעיה הזאת, אנחנו נדבר עליה עוד הרבה, אבל בגדול זה אומר שהוא לא מדויק. אוקיי, אז עכשיו נראה את האלגוריתם ונראה אותו בשפת התכנות שנקראת סודו-קוד. סודו-קוד זה לא באמת קוד אמיתי, זה לא קוד בפייתון ולא קוד בג'אווה ולא... אוקיי, זה סודו. בכאילו, בשפת בני אדם באנגלית, אבל כפי שמחשב צריך לקרוא את זה, בצורה כזאת אנחנו יכולים לתת למתכנת, שכן יודע פייתון, שכן יודע ג'אבה, אה, הוראות. אז אנחנו נותנים לו את ההוראות הבאות בסודוקול. Select K points as initial centrinoids, בחר K נקודות כCentroידים התחלתיים. בחר אותם, כשאומרים select הכוונה, בחר אותם אקראית. ואז תחזור בלולאה כזאת על הפעולה הבאה. form, so k clusters by assigning all points to the closest centroid. כלומר יש לך כבר, נגיד k הוא 3, אז יש לך שלושה צנטרואידים, עכשיו קח כל נקודה ונקודה, ותשייך אותה לצנטרואיד הקרוב ביותר אליה. על פי uh, כל ענייני הדיסטנס שלמדנו קודם. אז יוצ... נוצרו לנו קלסטרים, כן? יצרנו כלי k-clustרים, כי שייכנו כל נקודה. לקלאסטר שמוגדר על ידי הצנטרואיד הקרוב ביותר אליה, יש לנו כבר קבוצות. אחרי שיש לנו קבוצות, בואו נחשב מחדש את הצנטרואידים. Recompute the centroid of each cluster. מה זה צנטרואיד? צנטרואיד זה נקודת האמצע, אז אם יש לי קלאסטר, אני יכול לחשב את נקודת האמצע שלה. תחזור על הדבר הזה Until the centroid don't change, עד שאין לנו שינוי. שוב, יכול להיות שזה לא ברור, אנחנו נעבור לדוגמה ויזואלית ואז יהיה סופר ברור. זה הגאונות של האלגוריתם הזה. אז נניח יש לנו את ה-N פציינטים האלה, כל פציינט הוא נקודה אחרת ויש לו ערך X, ערך Y, משקל וגובה, לחץ דם וסוכר, לא משנה, בסדר? השלכתי את ה-N פציינטים שלי על מערכת צירים דו-ממדית הזאת, ואני מתחיל עם השלב הראשון, אם אתם זוכרים, השלב הראשון זה Select K points as Initial Centroids. אז הצנטרואידים זה פה הצלבים האלה, בחרתי פשוט שלוש נקודות אקראיות מתוך שלל הנקודות שיש לי, ואמרתי, אתם תהיו הצנטרואידים. אז אתם רואים בחרתי את הצלב הזה, הצלב הזה, והצלב הזה. מעולה. אוקיי. ואז, form K clusters, by assigning all points to the closet centroid. אז בעצם עברתי כאן נקודה ונקודה, כל נקודה נקודה, ושייכתי אותה לקלאסטר על ידי הצנטרואיד הכי גדול, הכי קרוב אליה. כלומר הצנטרואיד הזה מגדיר לי את הקלאסטר הירוק, הצנטרואיד הזה מגדיר לי את הקלאסטר הכחול, והצנטרואיד הזה את הקלאסטר האדום. הנקודה הזאת היא הכי קרובה לצנטרואיד הזה. היא יותר רחוקה מהצנטרואיד הזה ומזה. הנקודה הזאת היא הכי קרובה לצנטרואיד הזה. היא יותר רחוקה מזה ומזה. ולכן yes. נוצרו לי באמת כאן שלושה קלסטרים. יש לי קלסטר אדום, כחול וירוק, על ידי השלושה צנטרואידים האלה. עד כאן בסדר? Recompute the Centroid of each cluster, כאן הגאונות של האלגוריתם הזה. כי היא באה ואומרת, הגאונות הזאת באה ואומרת, אוקיי, חישבת קלסטר? אז הצנטרואיד שלו צריך להיות באמצע, נכון? בואו נראה. הנה הצנ... הקלאסטר הירוק. הצנטרואיד צריך להיות באמצע. איך, נ... איך נזיז את הצנטרואיד? איך נעשה לו recompute? זה פשוט, כן? נמצא, ניקח את כל הנקודות על ציר ה-X ונעשה ממוצע, ניקח את, את כל הערכים על ציר ה-Y, נעשה ממוצע. נמצא את ה-X הממוצע של כל הנקודות, את ה-Y הממוצע של כל הנקודות. אז אם אני אעשה ריקומפיוט לצנטרואיד הירוק, איפה הוא יהיה? בין שני הגושים האלה, כנראה. נכון, נכון. הוא יהיה קצת יותר למטה, כי יש לי כאן הרבה יותר תחתונים ופחות עליונים, וקצת יותר שמאלה כאן. בסדר? אותו דבר אני אעשה להכחול, אותו דבר אני אעשה לאדום. העיקרון הזה נקרא bootstrapping. אנחנו נדבר עליו עוד הרבה. זאת אומרת, אני התחלתי משהו, לא היה נכון, אבל אני אתקן אותו. למה בוטסטראפינג? זה על שם בוטסטראפ זה רצועות מגפיים. הרעיון הוא שאני לא יודע אם אתם מכירים מה זה בוטסטראפ במובן, חקלאים שעובדים בביצות, יש להם רצועות על מגפיים, שאם המגף נכנס לתוך הבוץ, הם יכולים ככה עם הרצועות למשוך את הרגל ואת המגף כלפי מער. זאת אומרת, אני כאילו מצליח לתקן את עצמי, יש סיבה טובה למה זה נקרא ככה, אנחנו ניגע בזה הרבה, בסדר? אז אני עכשיו הולך לתקן את הקלאסטרים, את הצנטרואידים. אבל ברגע שאני אתקן את הצנטרואידים, אני מזכיר לכם את זה, שהקלאסטרים נוצרים על ידי assigning של all points to the closest centroid. אז גם ה הזה, גם השיוך של כל נקודה לקלאסטר שלה, תשתנה. שימו לב, שלוש, שתיים, אחד, בום. חישבתי את הצנטרואידים מחדש, ואז השתנו לי השיוכים. אוקיי. Okay. ואני אמשיך לעשות את זה. כן, זה מה שהאלגוריתם אומר. Until centrates don't change. אז אני אעשה עכשיו את האיטרציה השלישית. שלוש, שתיים, אחד, בום. זה השתנה. שלוש, שתיים, אחד, בום. ואני אמשיך. וזהו, אז זה כבר האינטרציה החמישית, ועכשיו נראה את האינטרציה השישית, שלוש, שתיים, אחד, לא קרה כלום. הצנטרואידים קצת זזו בין חמש לשש, הצנטרואידים קצת זזו, אבל השיוך לא השתנה, הקליסטור לא השתנה, ולכן עצרים. ה... אז זה הפלט. זה הפלט של האלגוריתם הזה. בעצם אם נסתכל על האבולוציה, אוקיי, איתרציה 1, 2, 3, 4, אז אנחנו רואים איך מדור לדור, איך מאיתרציה לאיתרציה, אה, התוצאה באמת השתפרה, ולכן אה, קיבלתי, לא בשתיים בחזקת אין אפשרויות, לא, לא בדקתי שתיים בחזקת אין אפשרויות, בדקתי שש. שש אופציות לקליסטור, אבל היוריסטיקה הזאת, היא הייתה איזה ניחוש מלומד איך להגיע אל הקליסטור הכי נכון. האם בדקתי את כל השאר, את כל השתיים בחזקת n פחות שש אפשרויות? לא. זה היה מיליונים, טריליונים. עשיתי רק שש. אבל בחרתי אותם בצורה חכמה, בצורה יוריסטית, אוקיי? זאת אומרת, יש כאן, בסודו-קוד הזה. יש כאן באלגוריתם הזה, בשיטה הזאת, איזשהו פטנט, איזשהו קיצור דרך, איזשהו ניחוש מלומד. למה אני אומר זה ניחוש מלומד? זה נשמע הגיוני, נכון? זה קיצור דרך, אבל הוא מלומד. זה ניחוש, אבל הוא מלומד. אוקיי? כנראה שאם אני אתחיל באיזה משהו אקראי, הוא לא יהיה נכון. אבל אז אני אתקן אותו על ידי זה, בסך הכל אני הרי... איך אני מתקן זה? זה גם מאוד יפה. אני מתקן על ידי זה שאני מבקש את המהות. אני מבקש את המהות. המהות הוא שהצנטרואידים, זה מה שכתוב כאן, הצנטרואידים הם מגדירים את הקלאסטר. כלומר, each cluster is associated with centrode. צנטרואיד אמור להיות נקודת אמצע. אז ברגע שאני עושה recompute the centroid of each cluster, חישבתי מחדש את נקודת האמצע, ביקשתי את המהות. זאת הדרך של הבוטסטראפים. עכשיו, למה קוראים לזה עוד בוטסטראפים? עוד, עוד סיבה מאוד ככה אה, תרבותית. יש את ההגרת הילדים המפורסמת על הברון מנחאוזן. מכירים אותה? הוא נכנס עם הסוס שלו לתוך הביצה, התחיל לטבוע. מכירים את הסיפור? ואיך הוא חילץ את עצמו מהצרה הזאת? איך אתם לא מכירים? איזה ילדות איתם? הייתה לו צמא בשיער, הייתה לו צמא. אז הוא פשוט משך את הצמה למעלה, וככה משך אותו כלפי מעלה. אותו ואת הסוס הוציא מהבוץ על ידי זה שהוא משך עם הצמה. זה הרעיון של הבוטסטראפינג. אני בבוץ, אבל אני יכול לה... ככה להעלות את עצמי, זאת אומרת מאיטרציה לאיטרציה, אני משפר את עצמי, מושך את עצמי מהבוץ הזה, בזכות האסטרטגיה הזאת, של אני מתחיל, אני לא יודע לפתור את הבעיה, אני לא יודע לפתור את הבעיה, אני אמצא לה פתרון, זה לא אותו דבר. אפשר לפתור בעיה ואפשר למצוא לה פתרון. לא פתרתי את הבעיה, לא חישבתי שתיים בחזקת אין אפשרויות, אבל מצאתי פתרון, והפתרון הזה הוא לא רע. איך מצאתי? מה זה אומר מצאתי? כי חיפשתי. חיפשתי, מצאתי. חיפשתי באיטרציה מספר 1 את הפתרון הזה, באמצעותו ידעתי להתקדם לחפש את איטרציה מספר 2, באמצעותה את איטרציה 3, 4, 5 ו-6, ובסוף מצאתי פתרון. האם הפתרון הזה טוב או לא טוב או מתי הוא כן טוב ומתי הוא לא טוב, נדבר בשבוע הבא או בשבוע הבא. אבל מצאתי פתרון בשש איתרציות. זאת גישת הבוטסטראפינג מודגמת לכם פה בבעיית הקלאסטרינג. אנחנו עוד נשתמש באסטרטגיה הזאת כדי להמציא הרבה אלגוריתמים וגם אתם תוכלו להמציא אלגוריתמים חדשים שמבוססים על האסטרטגיה הזאת. יפה, לא? זה אחד האלגוריתמים בהחלט היפים, וגם שמדגים אה, עיקרון אה, מאוד מאוד חשוב, העיקרון של היוריסטיקה ושל הבוטסטאפים. טוב, אז אה, עד כאן היחידה אה, אה, הזאת, סליחה, אנחנו כמובן נמשיך את היחידה הזאת בשיעור הבא. אה, שאלות? יש עוד שאלות בנושא הזה? אוקיי, בסדר גמור. אז אנחנו נמשיך אחרי החופשה, אחרי פסח, שיהיה לכם חג שמח, והמשך לימודים מועילים ומעניינים היום. תודה רבה. חג שמח. תודה רבה. חג שמח. ביי